תמם, שבו אנחנו קוראים בפרשה על ברכות בלעם. חז"ל העמידו את ברכות בלעם כספר בפני עצמו, על כדי כך שכתוב על משה רבינו, משה רבינו כתב ספרו לפרשת בלעם וספר איוב, ככה גמרא ובבתרא. כלומר שמעמידים את פרשת בלעם כספר בפני עצמו, כנושא בפני עצמו. באמת מי שיקרא את הפרשה, יקרא את סוף פרשת חוקת, הפסוק האחרון, ידלג כביכול על פרשת בלק עד וישב ישראל בשיטים. זה בעיקרון הסיפור ממשיך, פרשת בלעם נכנסה באמצע, הקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו את כל הסיפור הזה, זה סיפור שלא היינו יכולים לדעת עליו בצורה רגילה. זה איזשהו עסקים בין בלק לבלעם, עומדים ומסתכלים, עם ישראל ישבו למטה, ראו פתאום את המלך של מואב עומד ומסתכל למעלה, הם לא יכלו לדעת מה זה פה כל העסק הזה שהם רואים. רק הקדוש ברוך הוא אחרי זה גילה לנו שהיה פה איזה סיפור שלם, איך שעם ישראל נכנסו לצרה, והיה פה עניין של כללות וכך וכך, ואיזשהו ניסיון להעמיד אותנו בנושא הזה. וזה רק בחומש דברים, אנחנו, משה רבינו גילה לנו, לא יבוא המוני ומערבי בקהל השם, אז שם כתוב, ואשר שכר עליך את בלעם בן באור, מפתור הרב נהריים לקללך. לעומת זאת, יפתח הגלעדי, קראנו את זה בהפטרה אתמול, הוא אומר לנחש מלך נעמון, הוא אומר לו, מה, בלק מלך מואב, לא נראה, הרוב רב עם ישראל, אם נכון נלחם בם. הוא לא עשה שום מלחמה עם עם ישראל, לא היה שום לו שום בעיה. אבל את הסוד הזה אנחנו יודעים, חומש דברים, והנביא מיכה, שגם יתקראו את ההפטרה הזאת בשבת הקרובה, עמי זכרונה מה יעץ בלק מלך מואב, מה ענה אותו בלעם בן באור. כלומר, היה פה איזשהו דבר שאנחנו לא יודעים עליו. אז אנחנו בכל אופן, יש פה את הברכות שהקדוש ברוך הוא הכניס בפי בלעם, והברכות האלו, הגמרא רצה להגיד שיתקנו לקרוא אותם כל יום, את כל הברכות האלו. משום פריחת הציבור המדי ארוך, אז לא קוראים את הכל, אבל לפחות את הברכה הראשונה, במשך הימים השבוע נקרא את הכל, לפחות עניין פרשת השבוע. מנהרה מינחני בלק מלך מואב מהררי קדם. לך אור עלי יעקב ולך זוהמה ישראל. אור עלי או הרע לי? הרע לי, הרע לי. נכון, לך אור עלי יעקב ולך זוהמה ישראל. מה יעקב? לא כבועל. ומה יזום? לזעם אדוני. כי מראש צורים הרנו ומגבעות אשורנו. אין עם לבדד ישכון וגויים לא יתחשב. מי מנה עפר יעקב ומספר את רוב ישראל? תמות נפשי מות ישרים ותהיה אחריתי כמוהו. אז בלעם פה מספר לנו משהו מאוד מיוחד בעם ישראל. הוא מגיע מרחוק מארם, בלק מלך מואב קורא לו בשביל מה? בשביל לקלל איזה עם? עם לבדד ישכון. עם ישראל הוא עם לבדד, זה העניינו. בשביל הברכה, בשביל לקבל את הברכה המיוחדת שאנחנו עכשיו קראנו, עניינו עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. לכן ממנה עפר יעקב, מספר טוב ישראל. עם ישראל לא שייכים לאומות העולם, עם ישראל הוא לבדד ישכון. ברגע שעם ישראל מנסים להתערבב באומות העולם, זה בעיה קשה. אנחנו, התפקיד שלנו להיות עם לבדד ישכון, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שיקוים בנו כל הברכות האמורות בתורה, בין הברכות בלעם ובין הברכות האחרות. אמן כן יהי רצון.